שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. חלק מהאנשים שואלים אותי, תגיד איך אתה אה, ממשיך להדריך, איך אנשים בעצם אה, קונים הדרכות? אז אה, יש תשובה מאוד אה, ברורה לדבר הזה. אה, בעיקר בעניין של אה, אה, יוטיוב, כמו שאתם כרגע נמצאים ביוטיוב ואתם רואים כל מיני סרטונים, אה, בדרך כלל הסרטונים הם סרטונים אה, שמדברים אה, על פיצ'ר מסוים, על נוסחה מסוימת באקסל. אבל בהדרכות עצמן, מה שאני בעצם מתרכז זה איך אנחנו משלבים את כל, ה, את כל הכלים האלה ואת כל הנוסחאות שנמצאות בתוך האקסל כדי לייצר בעצם איזושהי מערכת שהיא תהיה כמה שיותר דינמית כדי לפתור את הצרכים שלנו בעצם, שאנחנו רוצים לפתור כל מיני דברים. אז הסרטון הזה ושני הסרטונים אחריו למעשה מראים לנו איך אנחנו מייצרים בעצם מערכת, איך אנחנו בעצם בונים מערכת ואיך אנחנו משלבים את הכלים השונים שיש באקסל לכדי מערכת אחת שהיא שבעצם תפעל באופן אה, אה, רציף וביחד, וב, אה, אה, כל הפיצ'רים יעבדו בעצם ביחד. אוקיי? אז בואו נראה את התוצאה לפני שאנחנו נמשיך וניכנס לתוך העניינים, בואו נראה מה התוצאה, לאיפה אנחנו בעצם אה, אה, לא רוצים להגיע. אוקיי? אז גיליון ראשון, יש לי את הדבר הזה שיש לי פה אה, אפשרות לש, אה, לבחור עובד מסוים, ואני יכול לראות את הפרטים של העובד, אני שמתי רק מספר טלפון ותעודת זהות, ואת התמונה של העובד. כמובן אפשר להוסיף פה עוד פרטים, כתובת, לא יודע מה, מחלקה, לא יודע מה, כל מיני דברים שונים. אנחנו נראה איך אנחנו עושים את הרשימה הנפתחת הזאת, אנחנו נראה איך אנחנו מקשרים ואנחנו שולפים את התמונה של הבן אדם, של העובד, אוקיי, מתוך רשימת העובדים. אוקיי? Okay, יש לי פה טבלה של רשימת העובדים, ויש לי פה קישור שאנחנו נשתמש בו, אנחנו, אני משתמש ב-OneDrive, אוקיי? Okay? OneDrive, אתם יודעים, גם הוא איזה אה, תיקיית אחסון אה, בענן, שגם יש אותה על המחשב שלנו וגם בענן, והיא מסתנכרנת בעצם עם המחשב שלנו, ואני בעצם יכול לייצר קישור ששולף לי מתוך התיקייה הזאתי את התמונה של, של העובד, אה, אז, ולייצר רשימת עובדים, אוקיי? Okay? אז אנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בזה, יש פה איזה עניין עם הקישור שצריך קצת אה, לעבוד עליו, אנחנו נראה אה, גם אה, ככה על הדרך פונקציה שנקראת טקסט, טקסט ביפור, נראה פונקציה שנקראת אימג' אה, נייצר אה, דבר כזה, גיליון של כניסה ויציאה של העובדים, אה, אנחנו נראה בתוך, הת... בתוך ה... אה, בתוך הטבלה הזאת אנחנו נראה שיש לי בעצם רשימה נפתחת שהיא נסמכת על רשימה אחרת. מה הכוונה? זאת אומרת שהבן אדם מגיע לעמודה הראשונה של המחלקה והוא יבחר מתוך המחלקות שיש, הוא יבחר איזה מחלקה שהוא רוצה וברגע שהוא יבחר את המחלקה, בעמודה הבאה, העמודה השנייה של שם העובד, אנחנו נראה שהוא יפתח את הרשימה הנפתחת, הוא יראה למעשה רק את העובדים שקשורים למחלקת מכירות, אוקיי? אתם רואים פה, בעצם אני רואה אביתר, אתי ורותי. אם אני עכשיו בוחר רק, אם אני בוחר הנהלה, אז אני יכול לראות שרק את שלומני רואה פה, אוקיי? זאת אומרת, הרשימה הזאת, הרשימה הנפתחת הזאת, נסמכת על הרשימה, על הבחירה ברשימה בעמודה הראשונה. אוקיי? אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה, וניצר פה עוד איזשהו גיליון, שזה בעצם יהווה הבסיס לרשימות הנפתחות שלנו. אוקיי? Okay, לשתי הרשימות הנפתחות שלנו. אוקיי, okay, אז דבר נוסף, ואנחנו נראה גם פה איך אני בעצם יוצר את המנגנון הזה שאני בוחר uh, עובד, ואני יכול לראות פה את, ה, uh, את השורות שרלוונטיות לעובד, uh, וגם איך אני יוצר סך הכל, אוקיי? Okay? הדבר הזה בעצם מצריך, הדבר הזה מצריך אקסל uh, בגרסת 365, uh, או אקסל אונליין, שזה גם כן אפשרות. Uh, נוסחות מערך, נוסחות מערך השתמשתי ש... שיש... פה, בעצם הן נמצאות רק באקסל 365 או באקסל אונליין. אם אתם לא יודעים איזה גרסה יש לכם באקסל, אתם הולכים לקובץ, אוקיי, פה למטה חשבון, ופה באמצע רשום לכם בדיוק איזה גרסה, איזה גרסה יש לכם, אוקיי? אז על הדברים האלה, אנחנו גם נראה איך אנחנו מייצרים את הקווים האלה. אתם רואים שיש פה קווים, גם הם בעצם... הולכים ביחד עם ה... אוקיי? ביחד עם הבחירה שלי, ואני יכול לראות ש... יכול לראות קווים רק אה, ל, אה, לשורות הרלוונטיות, כן? שלא יהיה לי פה יותר מדי קווים וסתם מיותרים, אוקיי? אז את כל הדבר הזה, את כל המערכת הזאת, עם המנגנונים האלה, שבעצם משפיעים אחד על השני, אנחנו נראה בשלושת הסרטונים הבאים. אז פתיח קצר, ואנחנו כבר ניגשים לעבודה. אגב, הקובץ, הקישור לקובץ שאתם רואים פה, הקובץ המוכן בעצם, נמצא מתחת הסרטון ככה שאתם יכולים להוריד אותו ולעבוד או איתי תוך כדי תנועה, או פשוט לעבור עליו אחרי זה ולראות מה עשינו פה. אוקיי? אז פתיח קצר ואנחנו כבר מתחילים. אוקיי, תודה שחזרתם אליי. בואו נתחיל בעבודה. אוקיי, אם זו פעם ראשונה שלכם בערוץ, ובמקרה הגעתם אליו, ואתם לא מנויים, אז אני ממליץ לכם להתחבר לערוץ ולהיות מנויים, וגם לעשות לייק ולשתף אם זה עזר לכם בצורה כלשהי. אוקיי, אז בואו נתחיל בעבודה. אז גיליון ראשון, בעצם זה גיליון שצבעתי פה כמה תאים, כן, עם הדלי הזה. כן, יצרתי פה איזשהו בסיס מסוים, ופה אנחנו בעצם נשתול רגע את ה... אנחנו נשתול... תכף אנחנו נשתול את הנוסחאות, ובואו נעבור לגיליון השני שנקרא, כן, יש לי פה כמה גיליונות, נעבור לגיליון שנקרא רשימת עובדים. אני מזכיר לכם שהקישור של הקובץ הזה נמצא מתחת הסרטון, הקובץ המוכן, כן, לא הקובץ שאני כרגע עובד עליו, ויצרתי בו למעשה איזשהו, איזשהו טבלה, טבלה פשוטה. רשמתי שם, קישור לתמונה, נתיב תקין, תכף תבינו גם מה זה אומר, כאן תיכנס התמונה, ואת הטלפון והתעודת זהות של, ה של העובד. אוקיי? אז בואו נראה איך אנחנו בעצם מייצרים את הקישור לתמונה. אז אני בעצם, אוקיי? אני בעצם אה, שמרתי, אוקיי? אני שמרתי את התמונות אה, אה, בתוך תיקייה של OneDrive שלי. אוקיי? Okay? זאת אומרת, התיקייה הזאת, כל מה שאני שם פה בתיקייה הזאת, היא למעשה מסונכן עם הענן, ואני יכול להגיע לתיקייה הזאת מכל מקום שיש לי מחשב מחובר לאינטרנט, גם מהטלפון שלי, ו-OneDrive של מייקרוסופט, אוקיי? Okay? למה אני מציין את זה? מכיוון שיכול להיות שראיתם סרטונים, אולי אפילו אצלי בערוץ, שהראיתי לכם איך אנחנו מייצרים את ההתחברות וההתממשקות לתמונות. Um, עד היום אני לא מצאתי דרך, נכון, לפני כמה חודשים, לא מצאתי דרך בעצם לחבר תמונות שאני אוגר אותן ושומר אותן ב-One שלי, אוקיי? Okay? תמיד הייתי צריך להעלות את זה, נגיד, לאתר שלי, או לאיזשהו אתר שמאחסן תמונות, כדי לייצר את הנתיב האינטרנטי של התמונה, ו ואז אני יכלתי להשתמש בזה. כן, תכף אנחנו נשתמש בפונקציה שנקראת image. ואנחנו שם אנחנו צריכים לשים למעשה את ה-URL, את הקישור לתמונה, הקישור הזה צריך להיות אינטרנטי, אוקיי? כדי שזה יעבוד, הנוסחה הזאת, ה-image, אוקיי? אז אם אני מייצר, אם אני בעצם מאחסן את זה ב-OneDrive שלי, והתמונות האלה כרגע מסונכנות עם הענן, אני למעשה יכול ליצור קישור לתמונה הזאת, קישור אינטרנטי, אוקיי? ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אוקיי, אז ניקח את הראשון, את ענת שוורץ. אגב, התמונות האלה זה לא אנשים אמיתיים. אוקיי? Okay? Uh, יש אתר שמג'נרט, כן? Uh, בעצם מייצר תמונות פיקטיביות של אנשים. התמו... האנשים האלה אמנם נראים לכם אמיתיים, אבל זה בעצם מכונה עשתה, okay? אוקיי? AI uh, עשה את התמונות האלה, את הפרצופים האלה, חוץ משלי, שאני, כמו שאתם רואים, אני אמיתי, <laughs> אבל uh, כל השאר זה בעצם תמונות פיקטיביות של אנשים שהמכונה יצרה. זה פשוט בלתי יאומן, הדבר הזה שאין ממש אנשים כאלה בשום מקום בעולם. אני כן? אעשה לכם קישור גם כן לאתר הזה, אתר נחמד, אם תרצו לעשות דבר כזה. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו את ענת שוורץ, אז בואו ניקח את ענת, איפה ענת? ענת, הנה זאתי התמונה שלה, ומה שאנחנו עושים זה בעצם, כן, שוב אני בוואן דרייב, וואן דרייב, ואני אומר לו שתף, אוקיי? והוא בעצם למעשה יוצר לי, תכף הוא ייצור לי את זה, הוא מייצר לי קישור. אוקיי, אני יכול להעתיק את הקישור, כן, שתף את ה אה, אוקיי, אני יכול לפתוח פה את הגלגל שיניים ולוודא שבאמת זה כל אחד, שתף עם כל אחד, זה הדיפולט שלו, ואני אומר לו, אוקיי, אני אומר לו, עתה קישור, והוא בעצם יוצר לי, אוקיי, או הקישור או התא, כל משתמש ברשותו, זאת אומרת, כרגע הקישור נמצא בזיכרון של המחשב, ומה שאני רוצה, בואו נקטין רגע את החלון הזה, ומה שאני רוצה, לשים פה את הקישור בתא הזה, קונטרול V, אני מדביק את הקישור. אוקיי? Okay? מדביק את הקישור, והנה הקישור נמצא לי כאן בתוך התא. אוקיי? Okay? עכשיו, בואו ניצר בעצם את התמונה, לשלוף את התמונה. אז כדי לשלוף את התמונה, יש פונקציה שנקראת image. אוקיי? Okay? image. ומה שהפונקציה הזאת בעצם, הדבר היחידי שהוא, שהוא מחויב להכניס, זה מה מקור התמונה. המקור צריך להיות בעצם URL, איזשהו... נתיב אינטרנטי של התמונה, אוקיי? בעצם כתובת של תמונה שהיא נמצאת באינטרנט, אוקיי? לא במחשב המקומי שלי, אוקיי? לא על תיקייה או משהו כזה. אוקיי? כל שאר הדברים, אתם רואים שיש לי את ה... אני יכול לקבוע את הרוחב, את הגובה, שינוי גודל, טקסט חלופי, לא משנה, אבל זה, כל הדברים האלה, בעצם שיש לי סוגריים מרובעים, זה אומר שזה אופציונלי, אני לא חייב להכניס את זה. זה חוק, אפשר להגיד, בכל נוסחות האקסל. שיש לי סוגריים מרובעים, אני לא מחויב להכניס, מה שלא בסוגריים מרובעים, שזה החלק הראשון, אני כן מחויב. אז אני בעצם משייך אותו לתא, לתא B2, שם הדבקתי את הקישור, Enter, ולא קורה כלום. אוקיי? לא קורה כלום. למה לא קורה כלום? בואו נקטין, רגע, אני, אוקיי, נמצא כאן, בואו נקטין את זה. לא קורה כלום, הוא נותן לי בעצם שגיאה של value. אוקיי, אז יש פה איזה עניין. אוקיי, יש פה עניין. ואני פותח פה רגע את, ה, אה, אוקיי, את העמודה הזאת. תראו, בקישור עצמו, אם תשימו לב, בקישור עצמו, החלק האחרון, מה שנמצא אחרי, אחרי, ה, אה, אחרי הסימן שאלה, החלק הזה שכרגע מסומן לכם על המסך, גם סימנתי אותו פה באדום, החלק הזה צריך להחליף אותו, להחליף אותו במילה, בדבר הבא, download שווה 1. אוקיי? Okay, Enter. וברגע שאני מחליף אותו, הופ, התמונה פתאום מגיעה לכאן. אוקיי? Okay, אז שוב, החלפתי את מה שאחרי הסימן שאלה, כן? סימנתי לכם את זה כאן. כל מה שבאדום מסומן פה, החלפתי במילה download, download שווה 1. אוקיי. Okay. עכשיו, בשביל לא ללכת ולהעתיק ולהדביק את כל הכישורים של התמונות ולהתחיל לשנות את זה ידני, אני יכול בעצם לייצר פה, אני יכול לייצר פה איזושהי אה, פונקציה שתעשה לי את זה. ואת התמונה אני אשייך לתא הזה, אחרי שבעצם אה, הקישור יתוקן, אוקיי? אז בואו נמחק את זה רגע. אה, אוקיי, בואו נמחק, אה, נחזיר את זה חזרה, אוקיי? כרגע התמונה לא נמצאת, כן? אוקיי, ומה שאני רוצה זה לעשות פונקציה שכזאת. פונקציה שנקראת text before, אוקיי? Okay, הפונקציה הזאת, text before, היא בעצם, כן? אומרת לי דבר כזה, אתם רואים שהדבר, שני הדברים היחידים שהם uh, uh, חייבים להכניס זה איזה טקסט, על מה אתה רוצה שאני אעבוד, ומה הדלימטר, מה המפריד שאתה רוצה שלפניו אני בעצם אחזיר לך, זה text before, כן? תחזיר לי את הטקסט ביפור איזשהו... איזשהו Delimiter, איזשהו מפריד מסוים. אז אני אומר לו דבר כזה, תראה, אני רוצה שתיקח את הטקסט מכאן, פסיק, ותיתן לי את כל מה שלפני סימן שאלה. אוקיי, והוא מחזיר לי את הנתיב, את הנתיב הזה, שזה בעצם, בוא נעשה גלישת טקסט רגע, אוקיי, שזה בעצם הנתיב הזה, אבל עד לכאן. זאת אומרת, את זה הוא החזיר לי. אוקיי? אז עכשיו מה שנותר לי לעשות זה להוסיף, להוסיף לפונקציה הזאת שכרגע מחזירה לי את מה שלפני הסימן שאלה, לא כולל את הסימן שאלה. אני רוצה לשרשר אותה עם סימן שאלה ואת המילה שרשמנו מקודם, download שווה 1. אוקיי? אני מקיף את זה בגרשיים כפולים, מכיוון, לא צריך סוגריים, לא סליחה, אני מקיף את הסיפור הזה בגרשיים כפולים, כן? את הסימן של ה-download אה, שווה 1, כי זה למעשה טקסט, אוקיי? Enter, ואני קיבלתי את התוצאה שבעצם רשמנו כרגע אה, את הדבר הזה. עכשיו, מה שאני עושה זה במקום לשייך את זה ל-B2, אני משייך את זה ל-C2, אוקיי? ואני מקבל את ה... אה, ואני מקבל את התמונה מהקישור. אוקיי? Okay? זאת אומרת, יש לי את הקישור לתמונה, ויש לי את הנתיב של הקישור. עכשיו, מכיוון שאני לא רוצה עכשיו, אני רוצה שזה יהיה, הטבלה הזאת תהיה דינמית. זאת אומרת, הנוסחה הזאת שכרגע עשיתי, אני רוצה שהיא תמשיך לכל התאים האלה, וגם אם בעתיד יתווספו פה עוד תאים, אני רוצה שהיא תימשך. ולכן, בדרך כלל, אפשר להגיד תמיד, אני עובד עם טבלאות דינמיות. מה זה טבלאות דינמית, יש לי גם סרטונים בערוץ שלי שמסבירים מה זה טבלה דינמית ומה היתרונות של הטבלה הדינמית. אוקיי, אז איך אני הופך טבלה לטבלה דינמית? אני עומד בתוך הטווח שלי, על תא אחד בלבד, הולך להוספה, ויש לי פה למעלה, בתפריט הוספה, קבוצה שנקראת טבלאות. ופה הפיצ'ר הזה שנקרא טבלה, אני פשוט לוחץ עליו כאן, כן? אני נמצא בתוך הטבלה, בתוך הטווח שלי. על תא אחד, לא צריך להתחיל לסמן, במקרה שלי, אני פשוט עמדתי על התא הזה, תא עם נתונים, ולוחץ על טבלה, הוא מסמן לי בנמלים רצות את הטווח, והוא אומר לי דבר כזה, לטבלה שלי יש כותרות. אוקיי, מה זה הדבר הזה? שתכנתו את האקסל, מה זה מבחינת האקסל טבלה תקנית? זאת אומרת, משהו, טווח שאני יכול להפוך אותו לטבלה, לטבלה דינמית, או טבלה חכמה, זה נקרא באנגלית Smart Table, אז אני בעצם צריך לה, להקפיד על הכללים האלה, שה, אה, שהשטח הנתונים שלי בעצם, כן, טווח הנתונים, השורה הראשונה, רק שורה אחת, תהיה הכותרת, ומתחת יש לי את כל הנתונים, אוקיי, בשורות. במקרה שלי, זה ככה בעצם בנוי, ככה בנויה הטבלה שלי, השורה הראשונה היא הכותרת, ולכן אני מסמן את זה שלטבלה שלי יש כותרות אישור, ואני יכול לראות שהטבלה שלי הפכה להיות טבלה דינמית, אני יכול לראות את הפסים האלה, אני יכול לראות למעלה את העיצוב טבלה, שזה תפריט שנוצר לי כשאני הופך טווח לטבלה דינמית, אוקיי? ו, ואז בעצם מה שקורה זה כשאני אעשה עכשיו נוסחה מסוימת, שימו לב שעכשיו אני מפנה אותו לכאן, אז הוא רושם לי שטרודל קישור לתמונה, כן? כשאני נמצא בטבלה דינמית, הוא רושם את זה בתצורה כזאת של שטרודל ושם העמודה, שטרודל אומר לו, קח מהשורה שאני נמצא בה, מעמודת קישור תמונה לתמונה, Enter, וברגע שאני עושה Enter, אתם רואים שהנוסחה בעצם זרמה והוא עודקה לכל העמודה. בטבלה הדינמית, לא לכל העמודה בגיליון, כן? זאת אומרת שאם מחר אני... אחר כך אני... מה זאת אומרת אחר כך? עוד מעט אני אדביק פה קישור, כל הדברים האלה ירוצו בצורה אוטומטית. אותו דבר לכאן, באימג', אני אכוון את זה לתא הזה של נתיב תקין, וכל ה, הכל רץ לי למטה, אוקיי? בוא נראה עוד... בוא נשים פה עוד אחד, אוקיי? בוא ניקח את אביתר הללי. הלל אביתר, כן, בחור מאוד נחמד, כן, כמו שאמרתי, התמונות האלה זה לאנשים פיקטיביים, הם לא קיימים באמת, שתף העתק קישור, אוקיי, ומדביק אותו, את הקישור המוכן, אני מדביק אותו כאן, אני מדביק אותו למעלה בשורת הנוסחאות, כדי שהוא לא יהפוך לי את זה להיפר קישור, ו... אוקיי, ואני יכול לראות את ה... את ה... אביתר, אוקיי, בצורה כזאת. אוקיי, okay, אתם רואים שהתמונה בעצם מתרחבת, שאני מגדיל את, ה, את השורות. בואו ניקח את אתי רחמים. Uh, אתי רחמים, רגע, uh, פה, כן, הנה אתי, קליק ימני ו-One Drive, שתף. נעשה קישור, ובואו נדביק פה את הקישור של אתי רחמים. אוקיי, okay. הנוסחה שעשינו בעצם, הטקסט before, uh, בעצם כבר מתקנת את הקישור והאימג' וה וה כן? שנוסחת האימג' בעצם לוקחת מהקישור הנכון בוא ניקח את, גם את רותי נווה וגם את שלומי שלומי אני לא מכיר באופן אישי אבל ניקח אותו בוא ניקח את רותי נווה קודם כל אוקיי הנה רותי כאן ווואן דרייב שתף תעתה קישור אוקיי? ונדביק את הקישור כאן אוקיי, okay, אתם רואים שבעצם התמונה הגיעה, ובואו ניקח את התמונה האחרונה שהיא שלי, שתף, ואת קישור, יופי, ונדביק אותו כאן. קונטרול V, מדביק, והבאתי את התמונות של האנשים. אוקיי, okay, מעולה. אוקיי, okay, מעולה. אז השלב הראשון בעצם, יצרנו לעצמנו מאגר של העובדים שלנו עם השמות שלהם ועם התעודת זהות והטלפון, בוא נשנה את זה ללבן, כן? יותר נוח פשוט לראות את זה ככה, ובואו נייצר את המנגנון של הסינון. אז שם העובד, אני רוצה למעשה ליצור רשימה נפתחת של שמות העובדים, איך אני עושה את זה, נתונים, אימות נתונים. תחת אימות נתונים אני בוחר רשימה, כי כן, אני רוצה לייצר רשימה נפתחת, ובמקור אני לוחץ פה על החץ הזה, כן? לוחץ על החץ, ובוחר, הולך לרשימת העובדים, ופה אני בוחר בצורה כזאת את שמות העובדים. תשימו לב, אני מרחף מעל העמודה, מכיוון שאני מכוון לטבלה דינמית, אז יש לי את החץ השחור הזה שאני יכול פשוט, ב, אה, בכותרת של ה... בכותרת של העמודה, אני מרחף עם העכבר, גולש טיפה לטיפה למעלה, עד שאני מקבל את החץ השחור, כשאני מקבל אותו, קליק אחד, ואני יכול לראות שהוא מסמן לי את כל העמודה, לא כולל הכותרת, אוקיי? Okay? Enter, אישור, וקיבלתי את העובדים שלי, אוקיי? Okay? מכאן, בוא נשלוף את ה... בוא נשלוף... את שאר הפרטים. אוקיי, okay. אז התמונה, אני אשתמש ב xlookup אני רוצה למצוא את ענת שוורץ, פסיק, הולך לרשימת העובדים, אני רוצה שתתחפש את ענת כאן, שוב פעם משתמש עם החץ השחור, פסיק, ותשלוף לי את התמונה מכאן, Enter, וקיבלתי, הוא שלף בעצם, את התמונה. מספר הטלפון שווה XLOOKUP, אוקיי, okay, מה אני רוצה לחפש? את מה שמופיע לי כאן את אתי רחמים, את שם העובד למעשה אני רוצה שתחפש את שם העובד כאן וכשאתה מוצא, תשלוף לי את הטלפון מכאן והוא שולף לי את מספר הטלפון, בואו נראה עובד, מתחלף יופי, תעודת זהות, אותה שיטה XLOOKUP, אוקיי, אני רוצה שתחפש לי את שם העובד, פסיק. איפה תחפש? כאן, בעמודה הזאת, פסיק. כשאתה מוצא, תשלוף לי את התעודת זהות מכאן. אוקיי. מעולה. אוקיי? מעולה. אז יצרנו את רשימת העובדים, ויצרנו את הסינון, שאני יכול עכשיו לבחור ולראות את התמונה של העובד ואת מספר הטלפון והתעודת זהות שלו. אוקיי. שלב ראשון, צלחנו בהצלחה. אוקיי. אוקיי, מה שצריך להקפיד פה, רק מזכיר לכם, כן, זה את החלק הזה, כשאני מעתיק את הקישור, לא לשכוח לשנות את החלק הזה אחרי כן? הסימן אה, שאלה לדאונלווד 1 שווה 1. אוקיי, זה ה-catch פה בעצם. אוקיי? אוקיי, uh, okay, אז בעצם הכרנו שתי פונקציות, text before, text before, ופונקציה נוספת שנקראת image, ובגיליון הסינון בעצם יצרנו את כל השליפה של המידע על ידי פונקציית ה-XLOOKUP, הפונקציה שמחליפה את ה-VLOOKUP. אם אין לכם XLOOKUP, אתם יכולים להשתמש גם ב-VLOOKUP, אין שום בעיה. כן? אין שום בעיה להשתמש גם ב-VLOOKUP. אם אתם יודעים איך להשתמש ב-VLOOKUP, אם לא, יש לי בערוץ גם כן סרטונים שמראים איך משתמשים ב-VLOOKUP. XLOOKUP קיימת גם כן ב-365 וב-XL 2021 וב-XL אונליין. אוקיי? XLOOKUP. אם יש לכם XL 2019, אין שם XLOOKUP. משהו שקד... שקודם ל-2019, גם כן אין. אוקיי, אז עכשיו בואו נראה איך אנחנו... שולפים את... בואו נמשיך בגיליון כניסה ויציאה, בסדר? אז מה שאני רוצה לייצר פה זה דבר כזה, אני רוצה, יצרתי בעצם טבלה של מחלקה שמובאת תאריך כניסה יציאה וסך הכל הקלדה, אוקיי? הקלדה פשוטה לגמרי. אוקיי? הפכתי את זה לטבלה דינמית, אתם רואים שבעצם יש לי פה את העיצוב טבלה, זה אומר שכרגע אני הפכתי את הטווח לטווח לתו... דינמי. מכיוון שיצרתי פה איזושהי נוסחה שאומרת, תיקח את זה, זה פחות זה, ותגיד לי כמה שעות עברו. אגב, מה ש... אחרי שבעצם יצרתי את החיסור הזה, הלכתי לעיצוב תאים, כן? הלכתי לקליק ימני עיצוב תאים, ובמותאם אישית שיניתי את זה לדבר כזה, אוקיי? בסוגריים מרובעים את המילה, את האות age. מהמילה hours, אוקיי? Okay? אם אני רוצה לדעת כמה שעות עבדו, כמה שעות עברו למעשה. אוקיי, uh, okay, אני יכול גם uh, לעשות את זה hours ו-minutes, כן? אם אני רוצה, אוקיי, okay, minutes, אז אם אני רוצה בצורה כזאת, אז אני יכול... אוקיי, okay. לא, הוא לא אוהב את זה. Uh, כן, הוא רוצה את זה ככה. אוקיי, okay. דבר כזה. כן, אז פה עברו תשע שעות, פה הבן אדם עבד תשע שעות, פה הוא עבד וחצי שעות. כן? זה שמונה, זה לא שמונה, לא שעת, זה לא שמונה וחצי בבוקר, זה שמונה וחצי. אה, שמונה שעות ועוד חצי שעה. אוקיי. אה, בואו נראה איך אנחנו עושים, אתם יודעים מה? בואו נעצור כאן. בסרטון הבא אני אראה לכם איך אנחנו עושים רשימה נפתחת שהיא נסמכת אחת על השנייה. בסדר? אנחנו בעצם נייצר פה רשימה נפתחת, ומי שיבחר כאן, השם העובד יגיע באופן אוטומטי בהתאם לבחירה שלו. אוקיי? Okay? אז עד כאן אני עוצר ונתראה ממש עוד רגע בסרטון מספר 2, בטרילוגיה הזאת של, של, של המערכת של עובדים, כן? של ניהול ומעקב אחרי רשימת עובדים עם שעות עבודה. אוקיי? Okay? אם עדיין לא הצטרפתם לערוץ, אל תשכחו, תעשו גם לייק, כן? אני... פרגנו בלייק, כמו שאומרים, ונתראה ישר אה, עוד מעט. ביי, תודה. אני שלומי חברת יוני.